חזק וברוך, שפתיים ישק. כן. אז בסייעתא דשמיא, השבוע אנחנו חותמים את ספר הגאולה. פרשה האחרונה בספר הגאולה, בספר שמות. ואנחנו גם חותמים את הסוד של כלי המשכן, בניית המשכן בכליו שכתובים לנו בפרשה. בעצם זה הפרשה הרביעית, כמו שם הוויה. יש לנו ארבע פרשיות שבהם מובא כל הסוד של בניית המשכן בכליו, והם תרומה, תצווה, והפרשיות האלה של ויקהל פיקודי, והשבוע אנחנו נמצאים בפרשת פיקודי. יש כאן בעצם פירושים רבים, דברים נפלאים, מה שאנחנו נראה אם ירצה השם בפרשה שלנו. אלה פיקודי המשכן, משכן העדות אשר פוקד על פי משה עבודת הלוויים ביד איתמר בן אהרון הכהן. ובצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה עשה את כל אשר ציווה אדוני את משה, ואיתו אוליאב בן אחיסמך למטה דן, הרש וחושב ורוקם בתכלת ובארגמן ותולעת השני ובשש. כל הזהב העשוי למלאכה בכל מלאכת הקודש, והיא זהב התנופה 9.20 כיכר ו730 שקל ושקל לקודש. אז דבר ראשון, נשים לב, ברוב החומשים אין בפרשה שלנו אין סימן לזכור את הפסוקים, אבל יש מן החומשים כמו בהוצאות של המלבים, שם מובא שהסימן של הפרשה 92 פסוקים שנרמזים במילה אצא. מה העניין? אצא א' צדי א', למה זה הסימן של הפרשה שלנו, פרשת פיקודי אצא? אלא היות והמשכן, משכן העדות, כתוב פעמיים כמו שכתוב בתנחום על הפרשה באות ה', כמו שהביא לנו רש"י במקום שמשכן משכן, משכן מלשון משכון, שנתמשכן המקדש בעוונותינו הרבים פעמיים, על חורבן פעמיים. אז רומז, הפסוקים של הפרשה גם כן רומזים לזה. אצא, כלומר שהשכינה שהייתה שורה בבית המקדש פעמיים, כבר יצאה לגלות. ועד עכשיו השכינה מחכה שאנחנו נרים אותה מאפר, להקמה שכינתה מאפרה. אפשר להוסיף לזה עוד דבר, מדרש כותב בתהילים. אנחנו רואים שתהילים לסדר הפרקים, כל פרק הוא מכוון למשהו מסוים. 150 פרקים, יש להם סוד גדול. מה, איזה שיר אנחנו שרים כל שבת קודש? מזמור, בקבלת שבת, מזמור שיר ליום השבת, לדעת מרן בשולחן ערוך בסימן רס"ח ב', או אדם אמר בואי קלה שבת מלכתה, או אמר מזמור שיר ליום השבת. ברגע שהאדם אמר מזמור שיר ליום השבת, הוא מקבל עליו את קדושת השבת קודש. איזה מזמור זה בתהילים? פרק צדי ב'. מה הסוד של השבת? שבת זה מעין עולם הבא. כך כתוב בגמרא בברכות נ"ז עמוד ב'. שלושה דברים מעין עולם הבא. אחד מהם זה השבת קודש. מה זה שבת? שבת, הזוהר הקדוש כותב בפרשת עקב, הזוהר הקדוש מביא שבשבת, מה שאנחנו נמצאים, אנחנו משוררים להשם יתברך, בתפילה, בסעודות, בלימוד, הכל זה בצורה של ניגונים ובקשות, לא בקשות רק בימי החורף, עם חילבה וביצים, אלא גם בקיץ, כל שבת קודש, אנחנו משוררים להשם יתברך. לכן הפרשה הזו שהיא בעצם חותמת את בניית המשכן וכליו, שזה בעצם רומז לכל העניין של עבודת המקדש, והמקדש זה מעין עולם הבא, כי כמו שהמשכן פה למטה הוא דומה למשכן העליון למעלה, כך כותב הזוהר הקדוש בפרשת פיקודי בדף רש חף א' עמוד ב'. לכן כתוב משכן העדות. למה משכן העדות? אחד הטעמים, אומר הזוהר הקדוש, למה משכן העדות? כמו שכאן יש לנו משכן, כך גם למעלה יש לנו משכן. אמר הקדוש ברוך הוא, זה דברי הגמרא במסכת תענית בדף ה', גמרא אומרת שמה, אמר הקדוש ברוך הוא, לא אבוא בירושלים של מעלה עד שאבוא בירושלים של מטה. כל זמן שלא נשלמה המלאכה פה בעולם הזה, אומר הזוהר הקדוש, עדיין לא שרתה השכינה למעלה. מתי השכינה למעלה שרתה? אך ורק אחרי שהמקדש פה היה מוכן. כך כותב הזוהר הקדוש בהקדמה, בתיקונים בדף י' ג', משכנה ומנרתה, המשכן, המנורה, המקדש, המזבח, השולחן, כל העיר דיוקנה דיורין דשכינתה לעילה ותתה. כולם בעצם זה דוגמה למדור העליון. וביום, אומר הזוהר הקדוש, בדף קוף מם ג' בפרשת תרומה, ביום, באותו יומה, באותו היום שנבנה המשכן, ביום, אבו יומה, משכן אחריי תוקם עם אלה אלה. כשפה נגמר
בניית המשכן. הרי הזוהר הקדוש אומר שבשעה שגמרו לבנות את המשכן, באו כל האומנים, אפילו בצלאל והעולייו, ניסו להקים את המשכן, להרים אותו, הרי שבנו את הכלים ובנו הכל לפי מה שהקדוש ברוך הוא אמר להם, לא הצליחו. עד שמשה רבנו בא והקים את המשכן, ביום הקים משה את המשכן, אומר זוהר, זוהר הקדוש, מה זה? שמשה רבנו הקים את המשכן, תראו בזוהר תחילת פרשת ויקרא, בדף ג' ד', רק אחרי שמשה רבנו הגיע, הוא הצליח להקים את המשכן. לא זו בלבד, אומר הזוהר הקדוש בדף קוף נון ט', גם בפרשת תרומה, אמר לקודש בריחו למשה, חמה משכנה וחמה נער, זה מלאך ממתת, כל המתעכב עד יתקע מכיל את תתה. כלומר, במשכן כמו פה, יש לנו את המשכן והמקדש והכלים והכהנים בעבודתם, שהם מקריבים קורבנות והלוויים שרים. כמו שפה יש לנו כהנים, לוויים וישראלים, כך גם למעלה בשמיים יש לנו בחינה של כהן, לוי וישראל. מי הוא המלאך שממונה שם להקריב את הקורבנות? כתוב בגמרא. גמרא אומרת בחגיגה י' ב' עמוד ב', דומה לזה מובא גם בשלהי מנחות דף קופיות, מיכאל שר ישראל, הוא נמצא ברקיע הרביעי, שהוא נקרא רקיע זבול, ושם יושב ומקריב כל, עומד ומקריב קורבנות על עם ישראל כל יום. מי מקריב פה בעולם הזה? הרמ"א מפנו כותב, שאפילו שנחרב המקדש, אך ורק זה לעינינו, אבל אליהו הנביא, כל יום מקריב את התמידין. ידוע מעשה הרב קדוש מבלז על הדבר הזה. כל פנים, רואים פה, שכמו שכאן יש לנו משכן עם עבודת הקורבנות, גם למעלה יש משכן עם עבודת הקורבנות. הקדוש ברוך הוא ממתין מבריאת העולם, לא נכנס לעבודת המקדש שם למעלה בעולם העליון, והרי אי אפשר בלי קורבנות. כל העולם עומד על הקורבנות. עד שפה בעולם הזה יקריבו את הקורבנות, יבנו את המשכן, שהמשכן יעמוד על מכונו, אז למעלה בשמיים, אומר הזוהר הקדוש בתרומה דף קוף נון ט', אמר למשכן של מעלה יתעכב מלעשות בו עבודה, עד שנשלם מקודם המשכן של מטה. אז רק אחרי שהמשכן פה הוא נשלם, הוא שלם, אז למעלה בשמיים. כך אומר הזוהר הקדוש גם בדף רש למדהי, על הפרשת שבוע ופרשת פיקודי. משכנה דלתתה בארעה, קיימה ברזה דמשכנה אילה. כל המשכן, הסוד של המשכן פה, בעולם הזה, הוא תלוי במה? במשכן שלמעלה, בעולם העליון. ולכן רואים את החוכמה הגדולה שהקדוש ברוך הוא נתן לבצלאל, לעולייה, ולכל מי שעסק במלאכה. אפילו על אנשים ראינו בפרשת ויקל כתוב, וכל אישה חכמת לב תבוא, בידיה תבוא. רואים שהכל הלך פה לפי חוכמת הלב. הגאון רבי אברהם פלאג'י בספרו אברהם אנוכי כתב לבאר בדבר הזה. מה זה עניין של החוכמת לב הזאת? גם הגאון רבי יוסף חיים בספרו אדרת אליהו ועוד. אבל בזוהר הקדוש אומר דבר נפלא. הזוהר אומר בדף עין ד' בפרשת לך לך. אומר הזוהר הקדוש שבשעה שהאומנים התחילו לבנות את המשכן. דומה לזה גם הזוהר על הפרשה בפרשת פיקודי כותב. כשבשעה שהתחילו האומנים לעשות את המשכן, כיוון דשרן למעיבד עבידתה, שהתחילו האומנים לעשות את המלאכה, אולף למעיבד במדלה ויאדעים מקדמת דנה. הם לא יודעים איך עושים את המלאכה. תשמע, אם אני עכשיו הולך ללמוד ציור, תגיד לי, תשמע, תצייר עכשיו את מגדלי התאומים. מפלי הניאגרה. מפלי הניאגרה? תשמע, תביא לי העתק של מפלי הניאגרה, אני אשב ללמד בחוג ציור, אם אני מוכשר, תוך זמן מסוים אני אתחיל ללמוד איך מציירים, ואז אני אוכל לעשות עתק הדבק. תגיד, אבל אם אני לא למדתי מהעולם חוג ציור, ומהעולם לא ראיתי כל שכן את מפלי הניאגרה, איך אני יכול לבוא ולצייר את מפלי הניאגרה? אומר הזוהר הקדוש, איך האומנים בבית המקדש, באומנים של המשכן, התחילו לבנות את המשכן אם הם אף פעם לא ראו את המשכן? אלא הקדוש ברוך הוא נתן להם סייעתא דשמיא. ברגע שהם, אמר להם משה רבנו, אתם עכשיו אמורים לבנות את המשכן, לבנות את הכלים, הם התחילו. ברגע שהם התחילו, מיד, אוטומט, הידיים שלהם התחילו לזוז ולעשות את המלאכה. כך כותב הזוהר בפיקודי רש כף ב', אבל בזוהר בדף עין ד' בפרשת לך לך המובא תוספת, ושם כתוב שהמלאכה הייתה היא בעצמה מלמדת למה שהם לא ידעו. למה? בגין דברכת הדקות שבריחו שרה על ידיו. בזוהר בפרשת פיקודי רש כף ב' כתוב שהם התחילו והמלאכה השלימה אותה. השלימה אותם.
והבאנו את דברי הרמק שכותב שמפה אדם ילמד בכל דבר לעבודת השם יתברך, בין שהוא בונה בית הכנסת, בין שהוא כותב ספר תורה, בין שהוא כותב לעצמו איזה חיבור, הוא אתה רק מתחיל. וינועם השם אלוהינו עלינו ומעשה ידינו כהונה עלינו ומעשה ידינו כהונה, ובכל מצווה, בכל דבר אנחנו רק מתחילים. כן, פיתחו לי פתח כחודו של מחט, הקדוש ברוך הוא פותח לנו כפתח כפתחו של אולם. אבל בזוהר בפרשת לך לך בדף עין ד' מובא תוספת שזה היה כמו מראה בשבילהם שהם מתחילים לעשות את המלאכה, לא רק הידיים שלהם היו זזות אלא המלאכה עצמה הייתה כאילו מראה להם, כמו שקופיות כאלה נגיד, מראה להם, הנה אתם רואים, ככה אתם צריכים לעשות אותי. זאת אומרת, כאילו הם רואים תדמית של הכלים ושל המשכן מול העיניים שלהם, וככה הם בנו. איזה גדולה, איזה עוצמה, עד כדי כך, זו רק שכינה ירדה למטה להשרות את השכינה בשעת, וכשהוקם המשכן בפרשת השבוע שלנו, פרשת פיקודי, התחילו לבוא רבבות, כנופיות, כנופיות של מלאכי השרת לרדת למטה לפני הקדוש ברוך הוא, ואמרו, ריבונו של עולם, אתה הזיו שלנו, אתה האור שלנו, כל החיות של החיות והאופנים וכל הפמליה של מעלה, ממה הם מקבלים חיות? מאורו התברך, מאור שכינתו. ברגע שהשכינה יורדת למטה, הם התחילו להרגיש כביכול שהאור שלהם נחסר. אז הם פחדו על עצמם, באו לקדוש ברוך הוא ואמרו, ריבון עלמא, למה אתה יורד למטה? למה אתה לא נשאר אצלנו? אומר הזוהר הקדוש, עכשיו אתם, אומר שם בדף קופמם, אמר להם הקדוש ברוך הוא, אני כל התאווה שלי, כמו שאומר המדרש, לא התאוויתי אלא בשביל שיהיה לי מדור פה בתחתונים. זה שאני יש לי מדור בעליונים, זה אני בעצמי בניתי, אני בעצמי עשיתי. אני רוצה שפה בעולם הזה, דווקא אז, מה יהיה? את העבודה של הלמטה, שעל ידי התערות הדלטטה, יהיה התערות הדלעלה. כלומר, המשכן שלמעלה בעולם העליון, סגור כל זמן שהמשכן פה למטה סגור. אבל כשכאן המשכן פתוח, למעלה פתוח. לפי זה אנחנו נבין את הסוד של הגמרא בשבת קוף ד' ויומה למתחת. הבא להתאר מסייעין אותו. מה פירוש? שאני פה בעולם הזה מנסה להתאר, מנסה להתקדש. כשאני פותח לעצמי, גם האדם שכנגדי כביכול למעלה בעולם העליון, הוא גם כן נפתח. כל אחד ואחד בעולמות שלו, יש את העולמות הכלליים ויש את העולמות הפרטיים של כל אחד ואחד מאיתנו. כשאנחנו פותחים את המשכן שלנו, בורא עולם פותח לנו את המשכן למעלה בעולם העליון. אבל חס ושלום שאדם סוגר פה, אז נסגר לו שם. לכן אפשר להגיד שזה הטעם למה אנחנו רואים שהסימן של הפרשה שלנו הוא 92 כמניין עצה, שהוא רומז גם כן לעניין של השבת קודש. השבת זה מן העולם הבא, זה מקום של השירה, ככה היה במשכן, מקום של עבודת הלווים, מקום של השירה של הלווים, מקום של השעת השכינה, זה הטעם למה נרמז בדבר הזה. פה רבותינו הראשונים, בעלי התוספות, כתבו לנו דבר נפלא מאוד. הרי בעצם עד עכשיו הובא המשכן וכליו. מה מתחילה הפרשה שלנו לומר? בעצם להביא לנו את כל הסכום, את כל הסכום של של הנחושת, של הכסף. הרי היו בצלאל והאוליאב, הם היו מופקדים מטעם משה רבנו לבוא ולהביא את כל הכסף, ואז התורה מתחילה להגיד את כל הסכומים, כל הזהב העשוי למלאכה בכל מלאכת הקודש, והיא זהב התנופה 9.20 כיכר ו730 שקל בשקל הקודש וכל זה הדרך. תגיד, למה צריך את כל המניין הזה לספר את זה בפרשה שלנו, כמה כל אחד ואחד תרם לבניית המשכן וכליו? עתו, עד עכשיו לא ידענו, כל עם ישראל נמצא, הרי מי נבחר בצלאל? בחור בן 13, בחור שיש עליו השראת השכינה, בחור שבצלאל היית, כמו שכתוב בגמרא בברכות נ"ה עמוד א', ככה זוהר מעריך גם בפרשת פיקודי בדף רשקף, ודף רשקף ב', ודף רשקף ג', ארבעה טעמים למה נבחר בצלאל, על שם החוכמה שלו, על שם שהוא כיוון את עצמו, על שם שהוא היה מסתרה דימינה, כמה וכמה פירושים. נו, לפי כל הפירושים שנאמר, אם בצלאל נבחר מסתרה דימינה, והאוליאב נבחר מסתרה דשמאלה, מצד הגבורה, תגיד, שני הצדיקים האלה, יש איזה חשד שהוא מישהו בעולם יבוא ויחשוד אותם, שהם לקחו איזה משהו לכיס? אומרים בעלי התוספות על התורה כאן בתחילת הפרשה,
מכאן למדנו שכל גבאי צדקה, כל בית הכנסת שיש שם קופה, יש שם נכנס עליות לתורה, כספים לחזנים, לבעלי הקוראים בתורה, כל עניין ועניין צריכים לקנות את כל מיני דברים לצורך בדק הבית של בית הכנסת, לצורך השיעורי תורה למלמדים, שיהיה דוח, שיהיה דוח מפורט, סוף חודש, סוף שנה, סוף מחצית שנה, אנשים רואים בעיניים, רואים, הנה, כך וכך סך ההוצאות, כך וכך סך הכנסות, כך וכך יצא לפה, כך וכך יצא לשם, לפעמים נשאר בקופה, לפעמים גם חסר בקופה. אז זה כמה חשוב שהאדם לא יביא את עצמו לידי חשד. הגמרא אומרת בירושלמי בשקלים פרק ג' הלכה ב', למדנו את הדבר הזה לעולם, יהיה אדם נקי כמו שאדם צריך להיות נקי לפני המקום, ככה אדם צריך להיות נקי לפני הבריות. למדנו דבר זה מן התורה, מן הנביאים ומן הכתובים. מאיפה למדת הגמרא? מן התורה למדנו את זה שנאמר, והייתם נקיים. הגמרא אומרת, אבל הראיה הכי טובה, הראיה מהמקרא. לפעמים, כשאנחנו מביאים ראיה גם מהמקרא, גם מהנביא וגם מהכתובים, כי יש בנביא יותר מהמקרא, ובכתובים יש יותר מאשר הנביא. אז אמר את זה בדרך ככה, בדרך לא זו אף זו. אבל פה, כתוב בתורה תמימה, עיקר הראיה של הגמרא, זה מביאיתם נקיים מהשם ומישראל. הגמרא אומרת שמה בשקלים, שעיקר הראיה זה מביאיתם נקיים מהשם ומישראל. ככה למדנו בגמרא במסכת פסחים, דף י' ג' עמוד א', לגבי גבאי צדקה, כך הביא מרן בשולחן ערוך ביורי דעה סימן רש נון זין, נזר, שגבאי צדקה יש להם הלכות שהם צריכים להיזהר, כמו נגיד למשל, הם רוצים לפרוט את הכסף שלהם בכספי הצדקה. אל תפרוט את הכסף. למה? אנשים יחשבו שכשאתה פורט את הכסף, הם לא יודעים שאתה פורט לעצמך, יגידו, אתה לוקח מהכסף של הצדקה ושם אצלך בתוך הכיס. הם לא יודעים את החשבונות. אנשים מתחילים לרחרח, להגיד, זה אוסף, תודה למה הוא אוסף? אוסף צדקה לצורך הכיס של עצמו, ולא יראים שזה צדיק, בכסף הזה לוקח, קונה בזה אוכל לשיעור תורה, הולך, קונה בזה דברים מה שצריך, משלם בזה את החשמל, משלם בזה את המים, עושה כל מיני דברים, מחליף חשמלים, מחליף כל מיני דברים. למה? ויתם נקיים מהשם ומישראל. עד כדי כך הגמרא מביאה לשבח, במסכת יומד אף למדחית עמוד א', את בית גרמו ובית אבטינס. מה היה המיוחד במשפחות האלה? הם היו משפחות מיוחסים שבכהונה. משפחת בית גרמו היו בקיאים בעשיית לחם הפנים. ומשפחת בית אבטינס היו בקיאים בעשיית מעשה הקטורת. הגמרא אומרת שאלה בית גרמו הוזכרו לשבח בזה שאפילו ילד מהבית שלהם, ילד קטן, אתה יודע, הדרך שלו, כשהוא יוצא מהבית, הולך לבית ספר, הולך לתלמוד תורה, הולך למשחק ילדים, לגן השעשועים, הולך איתו עם איזה לחם ביד, לוקח איתו משהו, למה הוא רעב? הוא יודע, יש שם כיכר לחם, הוא לוקח איתו. אומרת הגמרא, הוזכרו לשבח, שאפילו הילדים שלהם בבית, לא היו יוצאים מהבית עם לחם. למה? שלא יגידו שהלחם הזה לקחו אותו מלחם הפנים. עד כדי כך. לקיים מה שנאמר, ויתם נקיים מהשם ומישראל. אומרת הגמרא בבית אבטינס, שם ביומה למדחת עמוד א', היו בקים במעשה הקטורת, אמרו, מעולם, גזרו אצלהם גזרה במשפחה, קלה לא תתבשם. תשמע, קלה ביום חופתה, לא תצא מהפתח של הבית שלנו מבוסמת? כן. כי אם היא תצא, יבואו ויגידו, אנחנו לקחנו מבשמים של בית המקדש. מהבוסם של מעשה הקטורת. ואם הייתה הקלה שלהם, נגיד, מישהו ממשפחת בית אבטינס, והקלה הייתה ממשפחה אחרת, היו אומרים את התנאי, בתנאים של השידוך, היו אומרים לתשמעי, אנחנו מתנים איתך, שאת מתחתנת איתנו, בתנאי שביום החופה שלך, לא תצאי מבוסמת מהבית שלנו. למה? שלא יגידו אחר כך שהשתמשנו במעשה הקטורת. כמה אדם צריך להיות נקי בממון שלו שלו, וגם להראות לאחרים, כי הגמרא אומרת בברכות למדלף עמוד ב', למדנו אמר בי לעזר, מה כתוב שם אצל חנה? אמרה לאלי הכהן, אמרה לו, יין ושחר לא שתיתי. מה זה יין ושחר לא שתיתי? אמר בי לעזר, מכאן לנחשד בדבר שחושדים, שצריך להודיעו שאין בו. אל תיתן שאנשים יחשדו עליך ויגידו עליך, אם באמת אתה נקי וזה לא אתה, תגיד להם, אני באמת לא עשיתי את הדברים שאתם אומרים עליי, זה סתם כל מיני דברים נלוזים, אתם מוציאים עליי שם רע, זה לא לשון הרע, אתם מוציאים עליי שם רע.
זה אומר, אומרים תוספות, ממי למדנו את זה? מפה, מהפרשה שלנו, איך שמשה רבנו מתחיל למנות את כל הכסף, את כל הנחושת, הכל לפרטי פרטים. הרי מה מדובר פה? בגדולי עולם, בצלאל, האוליאב, משה רבנו, מה שאיך שמישהו יחשוד בהם. אומרים תוספות, כמו שאדם צריך לצאת ידי המקום, ככה צריך לצאת ידי הבריות. מפה למדנו כמה חשוב שיש דוח של בית הכנסת, דוח של שיעורי תורה, דוח של כל מקום ומקום, שאנשים יודעים, הנה, זה ההוצאות, זה ההכנסות, תראה שהמקום הזה באמת מקום שהוא מגובה, ולא סתם אנשים שמים שם כסף ולא יודעים לאיפה זה הולך. אז זה למדנו מהפרשה שלנו. אחר כך באה הפרשה שלנו ובעצם אומרת את כל הסוד הזה של הכלים עוד הפעם, כל הכלים של המקדש. מה הסוד הזה בעצם של הכלים של המשכן? אומר הגאון רבי יוסף חיים עליו השלום דבר נפלא מאוד. בכל דבר, הרי איך היה בנוי כל המשכן? זהב, כסף, נחושת, כל הכלים האלה, מה זה? בעצם זה דברים גשמיים, זה לא דברים רוחניים. איך חלה הקדושה בתוך כלי השרת? ברגע שאדם ייחד את הכלי השרת ואמר, זה יהיה עכשיו לצורך עבודת המשכן, לצורך עבודת המקדש, הכלים האלה התקדשו, ואתם יודעים שכלי המשכן והמשכן מעלתו בהרבה יותר גדולה בהשראת השכינה מאשר היה המקדש. למה? אתם יודעים למה? הספורנו כותב ארבעה טעמים. ארבעה טעמים למה רואים שהמשכן עצמו וכל הכלים שלו הם נגנזו. אבל המקדש עצמו נחרב, גם בית ראשון וגם בית שני. כך כתוב בגמרא בסוטה בדף ט עמוד א', דומה לזה הגמרא מביאה בסוגיה של אהרון ביומה נון ב', נון ג' ונון ד'. שלוש דפים הגמרא מדברת על זה. שאהרון שעשה אותו משה, כמו שכתוב בגמרא בבבא בתרא י"ד, אז הוא נגנז. אז מה הסוד של זה? אומר הספורנו ארבעה טעמים. הטעם הראשון, היות והמשכן היה במדבר, לא כמו המקדש שהיה בתוך העיר. נו, ואז מה? היות, אומר הספורנו, היות והמקדש, ככה הוא כותב, תראו, זה דבר פלא עצום. אומר, מעלת המשכן שהיה נצחי, ראשונה שהיה בו משכן העדות, שהיו בו לוחות העדות. כי מתי היה הלוחות? אך ורק במשכן, היה עם הארון. אחר כך כבר שהיה המקדש, כבר לא היה הלוחות. יש הבדל בין לוחות, בין בית ראשון לבין בית שני, כי בבית שני כבר זה נגנז, הארון. ככה הגמרא מביאה ביומה בדף חפה לפעמוד ב' ועוד. אז דבר הראשון, כיוון שבמשכן היה בו את לוחות העדות. דבר שני, כיוון אשר פוקד על פי משה. כי מי עכשיו עשה את כל המשכן? על ידי מי זה היה? על ידי משה רבנו. אם משה רבנו נמצא בעסק, מקום שנמצא אדם גדול עומד עליך, אומר הספורנו, יש השראת השכינה במעשה ידיו, במעשה ידיים שלו. אתם יודעים, פה יש לנו בית הכנסת מאוד מיוחדת, שעליו השלום, הרב יצחק כדורי, זכר צדיק לברכה, אמר שכל הבית הכנסיות של ירושלים, התפילה שלהם עולה דרך הבית הכנסת הזה. ומשם זה עולה לכותל. ככה זה הסדר. בית הכנסת פה ברחוב חגי, בית הכנסת שמש צדקה. מה המיוחד בבית הכנסת הזו? הרחם צדקה חוצן עליו השלום, כשרצה להקים את בית הכנסת, התלמיד של בן איש חי. פה לא רצו לתת לבנות בית כנסיות. היה תקופה, בזמן האנגלים, הבריטים לא נתנו לבנות. אמר, איזה יום אנחנו ניקח? הביא כמה עשרות פועלים, אמר יום פורים. יום פורים הם נעים שכולנו שותים, אוכלים, הם לא יבואו אלינו לשכונה. כל הלילה, כל הליל פורים ויומו, מלבד שעשו את המצוות, בנו את המקום. קיצור, יום אחרי פורים, עוברים שם פקחי העירייה, עיריית ירושלים, והולכים בודקים. פתאום רואים שם בית הכנסת. אמרו, מה? איך קם פה בית הכנסת? ישר תבעו את החכם צדקה חוצן לבית משפט. הגיע היום שלו, יום הדין, אמר להם חכם צדקה חוצן, הם מבולבלים, הם הוזים הפקחים האלה. וכי תכן שאדם יוכל להקים בית תוך יממה, בלוקים תוך יממה, הכל יגמור? הוא הביא תוך כמה עשרות פועלים, ולכן כן היה יכול. אמרו השופטים, אתה צודק. אמרו, הנה, ככה יצא זכאי בדין. אני זוכר כמה פעמים שהיינו אצל מרן הראשון לציון חכם מרדכי אליהו, זכר צדיק וקדוש לברכה. אז באו הגבאים ושאלו אותו, כבוד הרב, האם יש פה תיקונים לתקן כאן את הפלורוסנט, לסדר פה, לסטט כאן את ה...
אמר להם, אפילו את החצר של בית הכנסת, מה שאתם רוצים לעשות, אך ורק על ידי יהודים. למה? כי מייסד בית הכנסת שייסד אותה, ייסד אותה אך ורק על ידי יהודים שומרי תורה ומצוות. לא רק יהודים, יהודים שומרי תורה ומצוות. אמר חכם יצחק כדורי, זה בית הכנסת שהקדושה עולה. אומר, קרא על בית הכנסת, וזה שער השמיים. למה? מקום שבית הכנסת יש בו השראת השכינה, שיהודים עושים את המקום, יהודים עושים את ההיכל, יהודים עושים לך את הכיסאות, יהודים עושים לך את המנורות, כל דבר זה על ידי יהודים, בפרט יהודים שומרי תורה ומצוות, ככה יש השראת השכינה במעשה ידיים שלהם. איך אמר עליו השלום יום אחד רבי דוד מיללוב, הרב הקדוש מיללוב הגיע לאיזה עיר, לבית חבר שלו. קיצור, היה רבנית, לא היה לה מה להביא לו לאכול, לקחה תפוחי אדמה, זרקה בפנים, והתפללה לקדוש ברוך הוא שישים שם טעם גן עדן. טוב, הגיע שעת ארוחת צהריים, הרבי דוד מיללוב כל כך נהנה מהאוכל, אמר איזה מטעמים, איזה יופי. אחרי שבועיים הגיע לבית שלו, אמר לאשתו הרבנית, את יודעת, הייתי בבית של חברי האדמו"ר הרב ההוא, איזה מטעמים, טעם גן עדן. אמר לו, אתה? מי אם אתה? אתה אכפת לך? אמר, מה אני אגיד לך? היה טעם טוב. אמר, לך תדע, מה היא שמה שמה? שלחה למכתב, רבנית, מה הכנת לבעלי? אמר, שמתי שמה תפוחי אדמה ומים ומלח. ריבון עלמה, אז איך יכול להיות ככה אמר טעם גן עדן? אמרה, התפללתי על זה שהשם יתברך ישים טעם גן עדן בתוך האוכל. כלומר, כשאתה מתפלל, כשאתה מבקש מהשם יתברך, כשאתה מכין את עצמך, ממנה יש השראת השכינה. אומר הספורנו, זה היה הדבר הראשון שהיה לוחות העדות, דבר שני על שרפוקן על פי משה, דבר שלישי שהייתה עבודת הלווים ביד איתמר, דבר רביעי כי בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה עשה את הכל. נמצא, אומר הספורנו, שהיו ראשי אומני מלאכת המשכן וכליו, אלה שהיו הראשים על בניית המשכן, מיוחסים וצדיקים שבדור. לכן שרתה שכינה במעשה ידיהם, ולא נפל דבר מדבריו. לכן מעשה ידיהם לא בלו. כך מובא, גם המגלה עמוקות ככה מביא באופנים שלו על בית חנן אופן פי דלת, דומה לזה מביא האור החיים הקדוש בפרשת דברים, ועוד. אבל בית ראשון, ובית שני, נכון, בית ראשון על ידי שלמה, אבל מי הביא שם את העצים מהלבנון? מי הלך להביא אותם? כל הסיפור עם חירם מלך צור. אז אומר, נמצא שבמקדש שלמה עובדי המלאכה מי היו? הגויים, ערבים מצור היו שם. אבל גם הכסף נעצר. נכון. וגם נפל בסוף ביד כל האויבים. ולא זו בלבד, במלאכים מובא בפרק כ"ב, מלאכים ב' פרק כ"ב, כתוב שלימים היה צריך לחזק את בדק הבית. מלבד שבסוף נפל, גם בחייו של מקדש ראשון, שאין לנו מושג מה זה, גם היה צריך לחזק אותו. אבל בית שני, בכלל לא היה בו שום דבר מהתנאים האלה. אלא אומנם בית שני לא היה בו משכן העדות, לא היו בו לוחות העדות, על מי הוא פוקד? על פי כורש. בני לוי לא היו שמה. כמו שכתוב בספר עזרא פרק ח', ומבני לוי לא מצאתי שם. ומי בנה את בניין בית שני? הצידונים, הצורים. אומר הספורנו, אם אנחנו רוצים מקום של השראת השכינה, תלוי מי בונה את הבית. מי עושה את הבית? לכן הרמק, ומשה קורדובר כותב גם כן, כשאדם הולך לבנות בית, תראו, דבר ראשון, אנחנו עושים חנוכת הבית. אבל הרמק, זה אחרי שבנינו את הבית. הרמק אומר שבשעת הבנייה שאדם בונה, מה יגיד לקדוש ברוך הוא? ריבונו של עולם, אני בונה בית שיהיה לך מדור להשראת השכינה. תראו פה, שמעתי מפי הגבאי של שמש צדקה, לפני שנים, חכם חזקאל ירוחם. הוא חתנו של חכם סלמן מוצפי. והוא אמר, תראו, פה לפני 50-60 שנה פה בירושלים, אומר, יש פה בשכונה שלנו, המורחבת, בוחרים באגפיה, יש למעלה מ-100 בתי כנסת. אני זוכר, בתור ילד פעם התחלתי לספור. הגעתי לזה 70-80, אבל יש פה יותר. יש פה, אתם יודעים, כל מיני בתים גם שיש שם, קומה שנייה, קומה שלישית, אנשים לא יודעים, יש שם בתי כנסת עד היום, סגורים, על מנעול ובריח. אז סיפר שפה, בתי כנסת מוסייף, הוא אומר, תראה, כמה תורה יש שם? כמה שיעורי תורה? כמה לימוד תורה? כמה תפילות? כמה מניינים? אמר, אתה יודע למה? שמעתי מרבי חזקאל ירוחם, הוא אמר ככה, שמעתי ממור חמי חכם סלמן מוצפי, שאמר, מה שתראו את בתי הכנסת מוסיוב שהם פעילים לתורה ולתפילה מבוקר ועד ערב, אין זה אלא כי אם בשביל מייסד המקום. שמייסד המקום הרב שלמה מוסיוב, זכר צדיק לברכה, היה עומד ברחוב,
בזמן שהיה עוצר, בזמן כל מיני זמנים שונים, והיה מביא אנשים לבית הכנסת. זאת אומרת, לא היה לו מניין בכלל. הוא שילם כסף לאנשים בהתחלה, הוא שילם כסף לאנשים של שיבואו להתפלל פה בבית הכנסת. חכם סלמן אמר לחתנו, והוא שאני שמעתי ממנו לפני יותר מ-20 שנה, אחד הנסיעות אמר לנו את זה. אומר, תראה, מקום שאדם ייסד את המקום לשם שמיים ובמסירות נפש, המקום שלו עומד לעד עולמי עולמים. זה הספורט. אבל הכנס הזה, תראה מה הוא מספר. אמת, אמת, הרב הגיע, אני מוכרח לסיים בדבר הזה. אז זה רואים מפה, אומר הגאון רבי יוסף חיים, שכשאדם, כל המשכן, כל המשכן וכל כליו, בעצם זה לא היה הכסף, הזהב והנחושת, אלא זה היה הכוונה לשם שמיים, הקדושה שהכניסו בהם, זה בעצם מה שסימל את השראת השכינה. יש לזה יסוד גם מהמדרש, במדרש שיר השירים, על הציץ, שכשנבוכדנצר לקח את הציץ ועל הצלם, והצלם התחיל לדבר, נכון? בשעה, על הפסוק, אמרתי, אלה בתמר, הוא חזה בסנציניו. המדרש אומר שבשעה שדניאל נשק את הציץ, את הפה שלו, ישר הציץ הפסיק, איך הצלם נשבר, בלע את הצלם, את הציץ, אומר הגאון רבי יוסף חיים, מפה אתה רואה, הוא כיוון כוונה, הציץ היה קדוש כאשר היה בו כוונה, כשהוציא ממנו את הכוונה, אז הציץ יצא, ממילא כל הצלם נפל. אומר, זה מה שכתוב פה, אלה פיקודי המשכן, משכן העדות אשר פוקד על פי משה, מה שאתה רואה את כל השראת השכינה שהיה משכן העדות, למה? אשר פוקד על פי משה עבודת הלוויים ביד איתמר בן אהרון הכהן, שיש חכמים, צדיקים, קדושים, שהם מנהלים את העסק של בית השם, ממילא יש השראת השכינה. השם יעזור, שנזכה שתשרה השכינה במעשי ידינו, נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו.